יש פה תומר דבורה 20 ספרים. אתם יודעים, יש שם פנינים שאם רק את הספר הזה לא מקיימים, היינו היהודים הכי מאושרים בכדור. התומר דבורה כותב, שתדע לך, אם פעם אחד עשו לך טובה, ו-999 פעם רעה, ותשכח לו את הטובה, ותזכור לו את הרע, אתה יצאת מגדר צלם אלוקים. אתה כבר לא יכול להיות עבד השם. למה? עם ישראל קיבל מתנות מהשם בלי הפסקה. אמת או לא? מאכיל אותם מן מן השמיים. מעביר אותם, מוציא אותם מגלות. מוציא אותם מעבדות לחירות. מוציא אותם, עושה איתם ניסים. אומר הקדוש ברוך הוא, מה לא עשיתי לעם הזה? מה לא עשיתי לו? ואיך הוא החזיר לי? עגל הזהב, כפירה, הרמת יד על התורה. מה הוא לא עשה בשבילי? ואני מה זוכר לעם הזה? אני זוכר לו דבר אחד, שאמר לי נעשה ונשמע. זכרתי לך חסד נעורייך בלכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. אומר הקדוש ברוך הוא, קחו תלמדו ממני. כמה הם פשעו, כמה הם חטאו, כמה עוונות הם עשו מולי, כמה כפיות טובה, כמה רע, כמה בגדו בי, כמה המירו את דתם, כמה עזבו את יהדותם, כמה כפרו באלוקם, כמה זרקו את תורתם. ואני מעיד על עם ישראל, זכרתי לחסד נעורייך. אני זוכר לכם רק דבר אחד. בלכתך אחריי במדבר. שהלכתם אחריי במדבר, בארץ לא זרועה, במדברות, בנחשים, בעקרבים. צעקתם שמע ישראל אלוקים. את זה אני זוכר לכם, כל היתר לא. אומר את תומר דבורה, אתה רוצה להיות הבן של השם? תתנהג כמו. איך? זכור לו את הטוב. עשתה לי רע, עשתה לי גם טוב. רוצה להגיע לשלמות היהדות? אני צריך לזכור לך את הטוב שעשית. את הרע למחוק, הנה בא עכשיו הרע, אני אל תשכח, אל תשכח שעושה חמש. פחוק, פחוק, פחוק. לא חובה להיות חבר שלך, אבל חובה לזכור לך טובה. זכרתי לך חסד נעורייך. בלכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. אני לא אשכח לכם שהלכתם איתי. אני לא אשכח לכם שהייתם איתי. אמרתם לי, אבא, כולם אמרו לי, מה יש בתורה הזאת? אתם אמרתם לי, אבא, נעשה ונשמע. בוא, רוצים אותך. לא אשכח לכם.